אל תעצור לגמרי בסיבובים. אוקיי. אז אנחנו יורדים, אל תעשה את זה למהר, לאט. לאט. יואו. אימא'לה, זה מה שאנחנו רואים. אני מנסה לכוון. אל תסלת על מיליון קילומטר, השאלתי לך. תדע שאתה ישן איתי הלילה. אני רק אומרת. זה מה שרואים, אימא'לה. אימא'לה. יואו. אני אתן לך לעשות עוד סיבוב, ואז תיסע נורא נורא מהר, אבל תן לי ליהנות מהדרך, וקר לי מוות גם. ואני מפחדת שהטלפון ייפול לי גם. מזל שעשית פיפי. מזל שזה... כל זה מצולם, אתה מבין, כן? מזל שעשית פיפי בשירותים של הגברים. כן! ברור. מיגל או לא מיגל? לא לקחת ככה את הסיבובים! יואו, מאמי, מאמי. עכשיו אנחנו מבין למה הם צעקו. זה לא היה מעלה. סלואו, כתוב לך, היה לך שם שלט של סלואו, היה לך. אתה לא רואה שלטים, ואז אתה עובר... אני לא ראיתי רמזור היום. ואתה לא רואה רמזור. איי, איי, איי. איי, איי, איי. איי, מאמי, לאט, לאט, לאט. הידיים שלי, קרח, קרח. לא, מאמי, זה הטלפון שלי ביד שלך, אני מבקש. איי, איי, איי. טוב, אז זה בידיים שלך שהטלפון שלך לא ייפול, מאמי. זה בידיים שלך שהוא לא ייפול. אוי שיט, כמה יש עוד? זה 3 קילומטר. אנחנו עושים את המגלשות האלה 3 קילומטר. ולמה אני יושבת איתו ולא עושה את זה לבד? כדי שאני אוכל לצלם. כי מישהו שכח להטעין את המצלמה, גו פרו. אלכתו עכשיו, בחייאת לאט, בחייאת, אני רואה את זה, בחייאת לאט. אני זורקת את הטלפון, רק שתדע. הלכו 4,000 שקל לפח. שלום, אנשים. אתה יודע מה זה יהיה לראות את זה? זה להקיא. לראות את הצילום זה יהיה להקיא. וואי, מלא אנשים עולים עכשיו, איזה יופי, באנו בול בזמן. בול בזמן. לא היה כמעט אף אחד, לא עשינו בכלל תור. ישר זרקו אותנו על הרכבל, נתן לי בעיטה בתחת, העלה אותי לרכבל הגרמני החמוד. העלה אותי לרכבל, הוא אומר לי, תשבי, בום! הביא אותי את הכיסא מאחורה, התיישבתי שם. היי, גם אני מצלמת אותך. מאמי, אתה נוהג. אני בלי ידיים. אני בלי שיניים. ושילמתי מלא כסף עליהם. אני נהנה היום. היי. נעצור פה לפיקניק. כן. הופה. איי, התחת שלי. אוי, אנחנו נראה את זה בשנות ה-80, שנהיה שיכורים ונצחק עם החיתולים, כי אנחנו נעשה פיפי כבר בעצמנו. אנחנו נחתל אחד את השני. כן. אוי, זה מגניב, זה מגניב. זה באמת מגניב. אני הייתי עושה את זה בחצי מהמהירות הזאת. אבל כן, כי... אני אגיד לך למה. כי הצילום, אתה יודע איך הוא יוצא. אנחנו נצטרך לחתוך את הצילום הזה המון. לא, אנחנו ממשיכים. לאט, כתוב לך לאט, כתוב לך. בחיי, יש לך שלטים, יא טמבל. מספיק נסעתי 30 קמ"ש. לא, אבל יש לך שלטים, סלואו, די, כאילו, באמת. איפה? אתה לא רואה את השלטים? אין לי מושג, זה יותר מדי מהר. לא, באמת, תוריד את המהירות, זה לא נעים לי. בסדר. יש פטריה שמה, תן לי לעצור, הנה, אתה רואה? לא.
יש מלא כאלה, כל הזמן, הנה, עוד אחד. אוקיי. לא יודע לקרוא אנגלית המעניאק. הוא לא יודע לקרוא אנגלית, אני רוצה לצלם מפה, רוצה ליהנות מהנוף. לפני שאני מתה. לפני שאני מתה. רגע. תן ליהנות מהנוף לפני שאני מתה. תראה. תעשה רגע ליד, לכיוון הזה. איזה כיוון? לכיוון הזה, ליד, כאילו כדי שאני אוכל לצלם. סלואו. יופי. איזה יופי. אוי, אנשים נראים כמו נמלים. זה באמת נמלים. אוי, יש מישהו אחרינו, מישהו מתקרב אחרינו. אז לאט. איזה יופי. אוי, מישהו מתקרב מאחרינו ממש. בסדר, הוא יעצור מאמי שלי, זה בעיה שלו. סלואו. לא בפניות, מאמי, באמת. הופה, צילמו אותנו מהירות. זהו, סיימנו. אוי, תודה לאל. תורידי את הראש. סלואו, עכשיו כתוב סלואו. תורידי את המהירות. כתוב. תורידי את הראש. תוריד את המהירות, סלואו, כתוב לך סלואו, יאללה. עוד קצת. בוא נעלה עוד פעם. נו, יאללה. זהו, זהו, עוצר לבד? זה עוצר לבד כבר. אוקיי.